גומל צעיר לא נותן מסה כובד. גומל יותר חזק, נותן לו מסה כובד. לפי גמל שכנע, המסה לפי כמה שהוא יוכל להחזיק. כל מה שאדם יותר גרוע, יותר מושחב בטבע, יש סימן שיש לו יותר כוחות. שולחן חייל לחזית, כן? אז כל מה שהחזית יותר, יותר מסוכן, יותר קושר, נותן לו יותר נשק. מישהו יישב שם במטבח, לא צריך נשק. אז ברוך הוא שלח פה נשמה, פה למטה, מלחמה, נותן לו כוחות. רק מה? לא מנצלים אותו. אדם צריך לנצל אותו, אדם מנצל אותו, מגלה את הכוחות, אז יש כוחות. וזה השבוע, מה אתם משביעים? סויבה, נותן כוחות, זה אפשר לכיס. אבל צריך לגלות אותו. נשק לא יעזור, אם האדם לא, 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 לא משתמש בו, בא אויב, ותגברו עליו. אבל צריך להשתמש מהנשק. אז מה הנשק? נשק היא למתחסיד, להתפלל, לחשוב, רציני. אז יש כוחות. הבעיה היא אנו שלא חיים, זורמים עם הרוח, איך שהכל נסחבים עם הזרם. כולם עושים, אדם לא עומד לחשוב, רגע, הזרם הולך בכיוון לא נכון. אני צריך להתגבר, אני לא צריך לעשות מה שכולם עושים, אני צריך לעשות מה כתוב בשולחן ערוך, מה שכתוב בממורים, זה אני צריך לעשות. אדם לא עומד בתנועה של מלחמה. ככה נסחבים עם הרוח, עם החיים. לא לוחמים, אדם צריך לעמוד כל הזמן בתנועה של מלחמה. נגד הטייבס, נגד בחוץ, בפנים, הכל. אם אדם לא לוחם, אז הוא נסחב. ואם ביטלנו, אין לי כוחות. מה זה אין לי כוחות? עשיתי משהו. לא לחמת. אדם צריך ללחום כל הזמן. אני חושב שפעם הוא מושך למטה. אני חושב שפעם הוא גוף גס, הוא נמשך לטייבס, נכון? ויש בחוץ, כל העולם, כל הפיתויים, כל הגירויים. אדם צריך כל הזמן לעבוד בתנועה של מלחמה. בשביל זה אנחנו פה, לא? מה זה דיר בתחתוני? לעשות איסקפי וסבכה. ללחום נגד כל הטייבס האלה מה זה.